هاي النوفيلا פרק ראשון, העונה הראשונה. אבא, איך אתה? אני בסדר, אני יושב על אבא. אני הולך לישון, נתראה בינתיים. אני התוכי חמוד, יושב על אבא, כרגיל. אל תסתכל על אבא שלי, אני ארוג אותך. וואי, יש לך אבא מאוד חמוד. כן, זה אבא שלי, הוא מאוד חמוד. הנה, אל תמשיך להסתכל עליו, בואנה, הוא רב שלי, הוא אבא שלי. אני אעשה לך עין רעה, בגלל שהסתכלת על אבא שלי. עין רעה זה עין הרוצחת. אתה תמות על הידיים שלי. אז לך מפה לפני שהיא תהרוג אותך. לך מפה. אני אגרום לך ללכת כי אתה לא הולך. אתה ככה רוצה? אני אהרוג אותך. עכשיו. אני ארוץ. עובד!